שמעו סיפור. נועם פרץ, יזם צעיר, פתח לפני 7 שנים נגריה משוכללת בבאר שבע. הבחור אומן, אין דברים כאלה. כל הכוח שלו מתמוגג מאושר לנוכח היצירה שהוא מקבל. אבל העסק עובד. בספרי החשבונות הוא מראה רווחיות נאה. ובפועל יש פחות כסף בקופה מאשר בספרים. נועם פנה אל חברת פרסום. הקים אתר אינטרנט. פתח עמוד בפייסבוק. קיבל לקוחות נוספים. המחירות גדלו, הלקוחות מרוצים ועדיין בספרים העסק מרוויח, אבל בקופה חסר כסף. נועם לקח אחריות, פנה לייעוץ וביקש מאיתנו לבדוק איפה הכסף. אז בדקנו, והתשובה נמצאה במחסן. מלאים עודפים בכמויות מטורפות. לימדו אותנו שעודף כסף נכנס לכיסם של הספקים במקום לבנק. מה עושים? מוצאים את מנהל הרכש מבפנים, וכדי שזה יקרה, עשינו מבחני התאמה לאנשים שכבר עובדים בעסק. ומי הצטיינה במבחן? רות, אשתו של נועם. יש אלוהים. אחר כבוד, היא מונתה למנהלת רכש ובקרת איכות. תחילה עשתה רות סדר בבלגן. ספרה את כל המלאי, מינה וקודדה אותו. את הנתונים יזינה למחשב. ומעכשיו כל הזמנת ייצור שיוצאת ממשרד התכנון עוברת לרות. רק היא מנפקת את מלאי חומרי הגלם הקיים ומזמינה רק את מה שצריך. והתוצאה, שימו לב, אותה כמות מחירות, לא יותר, לא פחות, רק ניהול מלאי נכון, מייצרים זרם מזומנים לניצול בבנק של יותר ממיליון שקלים בשנה. וואו. אבל זה לא יסתיים כאן. אולם תצוגה חדש נבנה. הריחות והמוזיקה יוצאים ממנו משווים ריח של בית חם ונעים. ככה מתפקד מותג. ככה מתפקד מנהל רציני. כל הכבוד נועם. שינוי קטן בגישה יצר שינוי גדול בתוצאות. אם גם לכם יש מפעל, אתם עובדים, מרוויחים הספרים, אבל משהו בקופה חסר, תרימו טלפון ובואו ניפגש לאפיון ראשוני. שינויים לטובה יכולים להתחולל אצלכם בעסק בזמן קצר ביותר. להתראות.